ובכך אנחנו עוסקים הערב. אמיר חייק הוא מנכ"ל התאחדות התעשיינים. ערב טוב אמיר, איתנו לצדך עודד שחר, פרשן ענייני כלכלה. שלום עודד. והצטרפנו בהמשך גם פרופסור אבי בן בסט, האוניברסיטה העברית והמכון לדמוקרטיה. אנחנו כבר רואים את אבי אדרי, הוא יושב ראש איגוד עובדי התחבורה בהסתדרות. אבי, שלום לך באולפן בתל אביב. ערב טוב גבי. ואיתך נתחיל אבי. הם בעצם, הם הממשלה, לא הסכימו לרדת על 4 ולתל את המכרזים, נכון? אנחנו לא מחפשים שמישהו ירד על 4, אנחנו מחפשים היגיון, כלשהי היגיון פה. גאולה, אמרת יפה, שימי לב מי מתלהם. אולי בעבר זה היה שייך להסתדרות, היום מה שאנחנו מוצאים, שרים שמתחרים ביניהם מי יהיה יותר אגרסיבי כלפי ועדי העובדים. תכף נדבר גם על הסיבות וגם על הסגנון, אבל עוד לפני כן. למה שיבטלו את המכרזים? למה? הם הממשלה, הם החליטו שיהיו עוד שני נמלים, לא משנה כרגע נכון או לא נכון, זכותם, ואתם יכולים לקבל או לא? גאולה, מה עושים? הביצה או התרנגולת? לטעמנו, קודם כל, לפני שיוצאים, הרי תמיד הממשלה יכולה לעשות את אותם מכרזים. קודם כל, הדרך המלך, לשבת עם ההסתדרות, ישבת עם ועדי העובדים, יכול להיות שיש לנו רעיונות מצוינים. את יודעת, דרך אגב, גאולה, אני מזמין שתיקחו את המצלמות שלכם. לכו לנמל אשדוד, לכו לנמל חיפה, תבדקו אם באמת יש פקקים של אוניות שמחכות לתור תפעולי. יש עובדים תבדקו, עם נבוא במצלמות? גאולה, צריך לראות כמה מנופים מושבתים, לא בגלל השבתת עובדים, אלא בגלל שאין עבודה בחיפה. מה עושה הממשלה? אין עבודה, פותחת נמל חדש. למה לא לקחת את אותם מיליארדים ולשים אותם בציבור המסכן, כן. בנכים, בחולים, שופכים את זה למקום לא נכון ומסיבה אחת גאולה. כן. לפגוע בעבודה המאורגנת במדינת ישראל. ולמה? כי הנמלים הם חוד החנית של ארגוני העובדים במדינת ישראל. הם הכי חזקים, אתה אומר? ברגע שפגעת בראש החנית, כל השאר כבר, איך אומרים? מעניין שאתה אומר שבחיפה אין עבודה, כי לפי הסקר של ה-OECD שאתם מנפנפים בו עכשיו ובצדק, הנמל הזה אמור להיות הנמל הרביעי בדירוג הנמלים היעילים. אז איך הוא יעיל אם לא עובדים בו? הוא יעיל כשיש עבודה גאולה, אז הוא הכי יעיל שיש, הוא במקום רביעי אכן, אבל כשאין עבודה ואין עבודה גאולה, יכולים לקחת את המצלמות לראות מנופים, עשרות מנופים שלא עובדים. איזה סיבה, איזה הצדקה יש להקים נמל פרטי כשזה המצב כרגע במדינת ישראל? מצד שני אני אומר, אומרים... יש פה מהלך אחר גאולה. יש פה מהלך שבאים ואומרים, אנחנו רוצים לשבור את העבודה המאורגנת, מתריסים נגדנו. מה לא ציפו? לא ציפו שנתנהל באחריות כזו, לא ציפו שוועדי העובדים יתנהלו במנהיגות, לא ציפו שיושב ראש ההסתדרות ייקח את כנפיו ויפרוס על המשבר הזה את חסותו. סלח לי, אתה קורא לזה אחריות, אחרים יקראו לזה נרדמתם בשמירה. אם בסוף נמל אילת נמסר לידיים פרטיות ואתם לא בסיפור, ואם יש שמיים פתוחים ואתם לא מעורבים בסיפור, ואם מחליטים על הקמת שני נמלים חדשים שאתה אומר אין בכלל שום היגיון בהם ואתם לא בסיפור, אז יכול להיות שאתם צריכים להתעורר מוקדם יותר. לא עכשיו. גאולה, תרשי לי לתקן. אני חתום על הסכם ההפרטה בנמל אילת. במו ידיי חתמתי. עשינו את זה בהסכמה, גאולה. היו רשתות ביטחון יפהפיות לעובדים, כולל מנגנון פיטורים שלא מפטרים עובדים מייסדים, כולל רשתות ביטחון פנסיוניות. אין דבר כזה. לא נרדמנו בשום שמירה, גאולה. אז הטעות שלי, ולגבי שמיים פתוחים ועכשיו. ב-2005 ידענו מה מפת הנמלים במדינת ישראל. המדינה רוצה לשנות. יש השלכות על העובדים, תשב הממשלה, תדבר עם העובדים. אנחנו יודעים לעשות רפורמות, אנחנו יודעים לעשות דברים גדולים, אבל לא בכוחנות. אנחנו לא יכולים לדדות אחרי ממשלה שמקבלת החלטה חד צדדית. אבל החדשים בכלל לא נוגעים אליכם תיאורטית. הממונה על ההגבלים העסקיים, דיוויד גילו, אמר, אני חושב לפני כשבועיים, הוציא איזושהי הודעה, ובין היתר הוא אמר, הנמלים הישנים לא יכולים להיות אלה שמפעילים את החדשים, בשל ענייני ריכוזיות במשק. אתם לא יכולים להיות מעורבים בחדשים, אז מה אתם מתערבים? מה זאת אומרת לא יכולים להיות מעורבים בחדשים? אתם לא יכולים להפעיל את החדשים. גאולה, קודם כל אתם השאלה, לא יכולים... השאלה הנשאלת הראשונית, את יודעת מה, שיקחו אפילו מומחה בעל שם עולמי לבדוק אם אכן יש מצב לפתוח נמלים חדשים במדינת ישראל. לטעמנו, יש פה איזה מין צעד לפגוע בעבודה מאורגנת, לעשות בייפס, לעשות מעקף לעבודה מאורגנת במחיר של מיליארדים. מכספי משלמי המיסים. כן. זאת דעתנו. אבל אנחנו אומרים נניח והם צודקים. הם הריבון, אין בעיה. קודם כל מדברים, ואחרי זה במרכאות יורים. מה עושה ממשלת ישראל? יורה, ואחרי זה אומרים בואו נדבר. אנחנו לא עובדים במוד העבודה הזה. אז למה באתם לשיחות? סליחה? הרי ירו כבר בשבוע שעבר. מה הגעתם לשיחות? עכשיו?
גאולה, מה זה מה? הזמין ראש הממשלה את יושב ראש ההסתדרות. אז הוא בא מתוך נימוס ואין לכם כוונה להיענות? יושב ראש ההסתדרות עצר הכרזת סכסוך עבודה בפעם הקודמת. גילה מנהיגות אמר, למרות שהייתה ביקורת, אבל עופר עיני אמר, אתם יודעים מה, עם ביקורת, ראש הממשלה קורא לי, כן. הוא ציפה שראש הממשלה יקפיא את ההחלטה הזאת, יזיז אותה הצידה ונשב לדבר. יש לנו רעיונות מצוינים, אנחנו יודעים להביא מצב אחר בנמלים, אבל לא בצורה הזאת, גאולה. אבל הרעיונות שלכם כוללים את האפשרות שיקומו נמלים חדשים בישראל? האפשרויות נוספים? שלנו מגוונות, יש מודלים בעולם, אתם גאולה. אתם מסכימים לעיקרון שיקומו, כי כרגע נימקת למה לא צריך. גאולה, גאולה, יש מודלים אחרים בעולם. רוצים ליצור תחרות, ייצרו תחרות בין המעסיקים, לא בין העובדים. מה רוצים לייצר מצב? שיש אוכלוסייה אחת שמרוויחה X ואוכלוסיית עבדים. הרי מה יעשה הנמל החדש הזה? אבל אתה עוד לא יודע מה התנאים שבהם יעסקו עובדים בנמלים החדשים. ויעביד אותם בתנאי עבדות. אנחנו אומרים לא. רוצים רציפים? כן. יהיו קבוצת עובדים עם הסכם קיבוצי אחד שייתן שירות לרציפים ושיהיו גם... זה המודל דרך אגב בברצלונה. שאנחנו מוכנים ודיברנו על לימוד של מודל כזה. יכול להיות שבכל זאת הייתם בטיפול שלכם בכל הסיפור הזה, אתה אומר לא נרדמנו בשמירה. אבל בסופו של דבר, הממשלה א' עושה מה שהיא רוצה בסיפור הזה, וב' לא זיהיתם נכון את הרוח בציבור שאומרת, העסק הזה עם ועדים חזקים, תשמע, יכול להיות שלטעמך סיפור פופוליסטי נטו, אבל בסופו של דבר אין לנו סבלות, אנחנו רוצים לראות אותם קצת יותר חלשים, פחות חזקים כפי שהם מייצגים, ולכן מהבחינה הזו לא זיהיתם את זה נכון והרמתם להם לבולה. גאולה, אני רוצה שכל אחד יישב וידמיין שלא הייתה הסתדרות חזקה ולא היו ועדים חזקים. גם לא היו משכורות כמו... אבל גם אתה לא אהבת את הסגנון של אלון חסן, וגם לא הייתה התנהלות, ולכן הוא מושעה. אז יש פער בין התנהלות של ועדים לבין התנהלות ההסתדרות. גאולה, איפה שהיינו צריכים לפעול, ראי מקרה הרכבת, ראי מקרה אלון חסן, איפה שההסתדרות צריכה לפעול, היא מגלה אחריות ומנהיגות. מה זה מקרה הרכבת? גיל האדראי? אז עכשיו הם עושים שביתה איטלקית ומשחקים בשעות. אני כרגע לא מזמן חזרתי מבית הדין, אין שביתה כזאת, אף אחד לא הודיע על שביתה כזאת, זה בעיות תפעוליות. בואי, אני בזה כל יום, כל היום. אז רק במקרה זה מסתנכרן עם ההשעיה של גיל האדראי לארבעה חודשים? לא, זה לא מסתנכרן במקרה, כי ביום ראשון התחיל סידור חדש ברכבת, שהסידור הזה הוא לוקה בחסר. דנו על זה היום, כל היום בבית הדין, וגם בית הדין לא מצא שאנחנו שופטים. אבל בואי נשים את זה רגע בצד. אנחנו באים ואומרים, כרגע מתהווה משבר. ראש הממשלה צריך לבוא ולגלות מנהיגות, כמו שעופר עיני ביטל או הקפיא סכסוך עבודה, שיקפיא את ההחלטה ההרסנית הזאת, שישב לדבר איתנו. יש לנו מה להגיד, כן. יש לנו המון מה להגיד. אוקיי. דורסנות של הממשלה למולנו תיתקל מה לעשות במאבק, כי זה חובתנו. לא במקרה אתה לא סופר בדיבור את ישראל כץ, אתם אומרים, אנחנו עוקפים אותו, ישר מדברים עם ראש הממשלה וגם לא עם יאיר לפיד. הוא אחראי. עכשיו, כן, גם הוא באמת, הוא אחראי על משקל שר הכלכלי. עכשיו, אם שום דבר לא קורה בשבועיים האלה, הנמלים מושבתים או יש גם אופק של השבתה כללית במשק? אנחנו לא יושבים עם סטופר לגבי אותם 14 יום, גאולה. אנחנו עוד פעם אומרים, יכול להיות שזה ייקח יותר, יכול להיות שזה... 14 יום הם ימים שנקבעו בדין. אנחנו באים ואומרים, לא מחפשים את השביתה, גאולה, הנה אני בא ואני אומר את זה. אמרתי את זה גם בשמיים הפתוחים, גאולה, אמרתי את זה אצלך. כן. אנחנו מחפשים פתרונות. הרי בואי, את יודעת מה, אני נותן לך גאולה דוגמה אחת פשוטה. יש דבר שנקרא מים עמוקים. בלי מים עמוקים בנמלים הקיימים, אין להם זכות קיום, גאולה. אבל רק בחדשים יהיו מים עמוקים. אז אנחנו אומרים, בואו, זה דברים שהם תפעולים, עזבי רגע את הביטחון התעסוקתי, את הביטחון הכלכלי של העובדים, בואו נדבר תפעולית. ברור. האם אפשר להעמיק את נמל אשדוד? צריך לבדוק את זה. האם אפשר להעמיק את נמל חיפה? כן. האם צריך לבנות שובר גלים? גם את זה צריך לבדוק. אבל בואו תדברו לפני שאתם רצים קדימה. דרך אגב, גאולה, לאן יצא הדרך? במקרה הטוב זה ייקח בין 5 ל-10 שנים. הממשלה רצה לדרך, לא סתם. יש מאחרי כל הסיפור הזה מגמה ברורה לשבור את ארגוני העובדים. או שיש גם הנמקות כלכליות, כמו הורדת יוקר מחיה, כמו רציפים נוספים שיכולים להכין. אז יוקר המחיה יתוקן בעוד 10 שנים. כמו הצורך להביא לכאן מוניות גדולות. אז בוא נלך, נניח והם צודקים ב-100% שאי אפשר להגיד שהם צודקים, אז מה, יוקר המחיה מתי יתוקן? כשהנמל יוקם בעוד 10 שנים? לא, אבל אולי זה יכול לסייע להוזלת מחירי מוצרים שמיובאים לארץ. זה לא תלוי, זה אף פעם לא מותנה בשכר של העובדים, גאולה. זה בא ונובע מגורמים אחרים, בטח לא השכר של עובדי הנמל. אבי, תודה רבה לך על הדברים. תודה וערב טוב. כבר אמרנו, אמיר חייק, מנכ"ל התאחדות התעשיינים, והוא איתנו. אמיר, ערב טוב לך. ערב טוב, גאולה. אתה באופן אישי מייצא, מייבא, או שלא משתמש בנתיבים הימיים? אני באופן אישי ייצאתי והבאתי. אוקיי. חומרי גלם וייצאתי סחורות. עד כמה אנשי עסקים בארץ, יצואנים, מבואנים, תלויים בתנועה הזו? מאוד, מאוד. זה צינור החמצן שלנו. אי אפשר... תראו, אני קם בבוקר כל יום ולא יודע מה יהיה בנמלים. כן שביתה, אין שביתה. תראו, יש דבר שיותר גרוע משביתה בנמלים. זה עיצומים בנמלים. וכשיש עיצומים בנמלים, אז לא צועקים על שביתה, אבל יש שביתות האטה כאלו.
ומחולות נתקעות, וסחורה לא מגיעה בזמן ללקוחות. את הנזקים האלו קשה מאוד לאמוד, אבל זה, אם מאבדים לקוח, זה כואב, תאמינו לי שזה כואב מאוד. ואם תהיה שביתה או בעוד שבועיים, אתה מעריך שתאבדו לקוחות? אם תהיה שביתה בעוד שבועיים, זה יהיה דבר נורא מבחינת הכלכלה הישראלית. לא, אבל מעבר לעובדה, אתם גם מאבדים קליינטים. איזה שאלה? לצורך העניין, הם מעבירים את הסחורה לנמלים אחרים, נגיד פורט סעיד. לא, לצורך העניין, לקוח שקונה סחורה ישראלית ויכול למצוא סחורה אחרת במקום אחר בעולם, ילך ויחפש לו ספקים אחרים. עכשיו תגיד, אמרת בעבר, הבאתי, הצאתי, אבל בסופו של דבר יש צורך אמיתי בנמלים נוספים בישראל? הוא אומר, אין צורך, בואו תראו שאין אפילו מספיק עבודה. אין צורך ממשי. הרעיון הוא לשבור את העבודה המאורגנת בישראל. יכול להיות שמבחינה מעשית אין צורך? אני לא מסכים עם הטיעונים של אברי אדרי מסיבה אחת. צריך לזכור דבר אחד, הממשלה היא הריבון. פרט לכך שהיא הריבון, היא גם הבעלים של הנמלים. וצריכים לזכור את זה, אף אחד כאן לא בא למהלך מאורגן נגד העובדים. זה קצת התבחינות שאינה במקום. אני חושב שהממשלה צריכה לחשוב. צריכים נמלים יותר עמוקים, צריכים לדאוג לאוניות גדולות שיגיעו לפה ויוכלו לפרוק פה סחורות. אבל מי אמר שצריך שני נמלים? מי אמר שצריך עוד רציפים? מי אמר שאפשר לשדרג את הקיימים? מי אמר שזה יוריד את יוקר המחיה בישראל? אני אגלה לך סוד, אני לא בטוח שצריכים שני נמלים, ויכול להיות שגם הממשלה לא בטוחה. הממשלה פתחה במהלך. אני חושב שהתגובה של ההסתדרות למהלך הזה צריכה להיות הידברות. זה מה שמציעים, ללא איומי... לא ספרו אותנו, לא קראו לנו. זה לא מקום להלוויות, הכלכלה של המדינה יותר חשובה מה... לא ספרו אותם בדיונים, לא שמעו מה יש להם לומר, ואיך מאבטחים את זכויות העובדים עכשיו בנמלים. אני לא משוכנע שהיו דיונים מסודרים. איפה הממשלה? כן. טוב, זה כבר משהו אחר. ברור שלא היו. סליחה, הממשלה מחליטה להקים, לפרסם מכרזים, אבל לא בטוחים אם יהיה נמל אחד או שניים. נכון. ואני רוצה לומר לך, אמיר חייק, אני תכף אפרט, אבל בשביתה, בכל שביתה יש נפגעים. ואני שונא את הקטע שבו התעשיינים ראשונים קופצים כשהשביתה במשק בנושאים אחרים. הנזק למשק כל יום 870 או 2.5 מיליון שקל. אני שונא את זה. אני אגיד לך למה. זה בסדר שאתה שונא, אבל כשזה יצא מכיסך, זה יכאב לך מאוד. כשהעובדים שלך יפוטרו, זה יכאב לך מאוד. כשהלקוחות שלך יצעקו, זה יכאב לך מאוד. זה לא יכול להיות שאתה תצא פה בהצהרות מבלי להבין... כשאתה פוגע בעובדים זה כואב מאוד. כשאתה מתעלל בעובדים זה כואב מאוד. כשאתה פוגע בעבודה מאורגנת זה כואב מאוד. ומה עם עובדי התעשייה? כשאתה פועל בבריונות זה כואב מאוד. אין ברירה. במלחמה היא כואבת. מלחמה זה לא שלא... מה עם עובדי התעשייה? סליחה, אני לא... סליחה שהתפרצתי, אבל זה פשוט... לא, בואו, רגע, רק שנייה. יש עובדים בתעשייה ויש גם עובדים... נכון. עודד, האם יש כאן רצון של הממשלה לשבור את העבודה המאורגנת בישראל, או עניין עקרוני, הממשלה א', מנהלת את הדבר הזה שנקרא נמלים ובכלל ומנהלת את המדינה? הגיע הזמן שהממשלה תנהג מנהג בעלים בנמלים. רגע, מתכוון, אני שוכחת את הבית שלי. ב', בסופו של דבר, זכותה של הממשלה לקבוע האם היא מוציאה מכרזים בינלאומיים או לא, ולא ההסתדרות. גאולה, קרה לך שהלכת לאותה הצגה פעמיים? לי כן, אם אני נהנה מההצגה, אני חוזר אליה. אבל אני יודע את הסוף. היינו בהצגה הזאת. היינו בהצגה הזאת ב-2003. בוודאי. Okay. עם אותם נאומים. קיבלתי היום את ההודעה של יאיר לפיד, שר האוצר, אפרופו האיומים של ההסתדרות, או ההזרה של ההסתדרות. הסתכלתי, אמרתי, וואלה, אני מרגיש צעיר. חזרתי ל-2003, 10 שנים אחורה. אותם טקסטים של נתניהו, שר האוצר. עם צליחה לביטוי, עם דברי הבל, על זה שיוקר המחיה ירד. גאולה, יוקר המחיה לא ירד בגלל 1001 סיבות. זה קשקוש מקושקש. אבל נוח לבוא ולומר לצופים, לאזרחים שלא מבינים. אומרים להם, יוקר המחיה ירד. בטח, בגלל עובדי הנמלים, המושחתים והגנבים והרשעים, הם פוגעים לנו ביוקר המחיה. גאולה, אני אגיד לך מי פוגע ביוקר המחיה. אבל עוד הדיון הבסיסי בכלכלה אומר שכשיש יותר מתחרים בשוק, ומי קובע את המחירים בנמלים? ויש יותר סחורות שעוברות. ומי קובע, גאולה, את המחירים בנמלים? ממשלת ישראל. ולמה? כי היא רוצה את הכסף, היא רוצה את הרווחים של הנמלים. אז שלא ידברו לי על יוקר המחיה. יוקר המחיה, גאולה, זה המדד שפורסם היום אחר הצהריים. זה יוקר המחיה. יוקר המחיה זה המע"מ והחשמל והדלק שהתייקר והתייקר שוב. והחשמל. זה יוקר... והסיגריות. והאלכוהול. זה יוקר המחיה. ושלא יזרקו את זה על עובדי הנמלים. כי אני, סליחה שאני נסער, אבל אני רוצה להגיד לך משהו, גאולה. גם לדמגוגיה יש גבול. Okay. וצריך לעצור את זה, ויפה שעה אחת קודם. תכף כמובן, כן. תמשיך גם את הכיוון הזה ודברים נוספים, אבל עוד שאלה אחת לאמיר, אתם מתכוונים לעתור, או לעשות איזושהי פעולה מעבר להפציר בכל הצדדים להידבר ולמנוע את הנזקים הכלכליים הצפויים? אנחנו מתכוונים לעשות כל דבר שנוכל כדי למנוע שביתה ו...
עיצומים בנמלים. כל דבר זה אומר מי לפנות לממשלה ולראות אם אפשר לייצר הידברות, לדבר עם ההסתדרות, ועד דברים אחרים שאנחנו, כלים חוקיים שאנחנו נבחן אותם. אנחנו עדיין לא קיבלנו החלטה... נגד עתירה לבגץ, לבטל... יש בדין לעבודה, אבל אנחנו עדיין לא קיבלנו החלטה סופית בעניין הזה. אנחנו נשקול את הצעדים שלנו. אנחנו לא נוכל להרשות שביתה בנמלים. אוקיי, תודה רבה לך, אמיר. יכול להיות עודד, אולי הדברים שלך משתמע שברור שזה ככה, שבסופו של דבר יש לנו שרים כמו לפיד, קץ ואחרים, הם צריכים משהו גדול על שמם. יפה. לשבור את ההסתדרות זה משהו גדול על שמם. הם לא ישברו את ההסתדרות, הם ישברו את הראש. הם לא ישברו את ההסתדרות, זה בדיוק הקטע. יש להם יושב ראש הסתדרות שפוי, אדם אחראי. פרייר, אוקיי? נתן מיליארד שקל. פרייר, ללא ספק. ללא ספק. והיושב מולך, אם אני הייתי יושב ראש ההסתדרות, אצלי שדה התעופה היה נסגר ביום רביעי, הם הכריזו על הנמלים ב-10 וחצי, אצלי ב-11 נמלי הים ונמלי התעופה היו נסגרים. כי כמול כוח, הולכים בכוח. אבל יושב ראש ההסתדרות כן הלך לטעמי לאט מדי. ובעניין השמיים הפתוחים, שאגב, אני פותח סוגריים, בואי ניפגש בעוד שנה. נראה בכמה תטוסי, נראה בכמה יוזלו השמיים הפתוחים, וכמה יוזלו הטיסות, וכמה יוזלו המכוניות. הרי הכל בלוף, הכל לא יצא מזה שום דבר. אבל מה, איך אמרת, כל אחד צריך לייצר אג'נדה. כל אחד רוצה לראות, איך אמר ביבי, ראש הממשלה, רפורמות, רפורמות, רפורמות. רצים כאחוזי אמוק, רפורמות. סליחה, הנמל הראשון יהיה אולי ב-2019. מה שנקבע שאומרים הפולנים, שנהיה בריאים עד אז. סליחה, אז במקום לשבת עם ההסתדרות, יש לך יושב ראש הסתדרות אחראי, בסוגריים אני אומר, שנתן עכשיו תרומה של 1% מיליארד שקל הביא לתקציב, מכספי העובדים, כולל המשכורות הנמוכות, שאצלם גם 70 שקל זה כסף לחודש. כן, זו הקפאה, זה כסף שאמור... סליחה, לא, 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 לא. לא, זה אמור לחזור אליו מתי. מתי? בינואר 2015. הם ויתרו על שנה וחצי. על מה ולמה? אם אני הייתי יושב ראש הסתדרות, הוא אומר, על מה ולמה? אדוני, חתמת על הסכם, נא לכבד את ההסכם, נקודה סוף. מה אתה בא אליי בכלל? בוא נאמר ערב טוב לפרופסור אבי בן בסט, פרופסור בן בסט, ערב טוב לך. ב-2000 ניסית להניע רפורמה בנמלים. הממשלה ניסתה, אני הייתי מנכ"ל. ניסית לסייע. מה נתקע? או מי תקע? אני אגיד, א', המהלך שנעשה היום הוא זהה באופיו למהלך שניסו לעשות ב-2000, הוא לא זהה באופיו למהלך של 2003. באותה עת הייתה החלטה להקים את נמל היובל של רציפים שנמצאים בתחומים של אשדוד, והרעיון היה בדיוק כמו היום, שהרציפים החדשים יופעלו על ידי זכיין פרטי. לא תהיה שום נגיעה בזכויות של העובדים שעובדים בנמל הנוכחי של נמל אשדוד. איך מבטיחים את זה? כי אין קשר בין הנמל, לא יהיה שום קשר בין הנמל החדש שמופעל... רק שנייה. לא, אני סליחה שאני מתערב. בהתחלה יבנו נמל פרטי, לא יגעו בזכויות, אחר כך יגידו להם אין לכם עבודה, יעיפו את רובם. וזה נגמר הסיפור. סליחה, זהו, רק הערה לסדר. הנמל החדש יופעל על ידי זכיין חדש, עם עובדים משלו. הנמל הישן ימשיך לעבוד בזכויות של העובדים, בתנאים שלהם, לא יפגעו. אבל... איזה תזמים, בחדש או בישן? בבקשה? זכויות העובדים בנמל החדש. בישן, לא ייגעו בהם. יש להם הסכמי עבודה וכדומה. אני אסביר, אני אסביר. ברור שהחדש, מאחר ויופעל על ידי חברה חדשה, על ידי זכיין פרטי, ומאחר ואני בכל זאת חושב שלא רק רמת היעילות, אלא בעיקר רמת ההוצאות פר מטען בנמלים הקיימים היום, הם מאוד גבוהים. צריך להביא בחשבון שהבעיה היא לא רק זמן השהייה, שגם זה דבר מאוד חשוב. השכר שם הוא הרבה יותר גבוה מאשר בכל תחום מקביל אחר. יש הרבה מאוד ימי שביתה על בסיס הסטטיסטיקה. ברור שהנמל החדש יהיה תחרותי יותר מהישן, ובעצם דרך הכוחות הכלכליים יכפה על הנמל החדש, על הנמל הוותיק להתייעל. כי ברור שאם הוותיק לא יתייעל, הוא לא יזכה במספיק עבודה. אבל יש צורך אמיתי בנמל חדש נוסף? למה לא לשדרג את הקיימים? למה לא לנסות לייצר את הרפורמה בקיימים? שמעת את אבי, אין עבודה בכלל בנמל חיפה, אז אתם מביאים נמלים חדשים? בונים נמלים חדשים? ראשית, קודם כל היום אני לא עוסק בתכנון, אני מדבר על הדבר העקרוני. שנייה, שנייה. להערכתי, מתוך הדברים שקראתי, בוודאי שיש צורך בנמל נוסף, וצריך לזכור, בדיוק כמו שאתה אמרת ואחרים אמרו, הרי גם אם יתחילו עכשיו לבנות אותו, ייקח שנים עד שהוא יפעל, וצריך לעשות תחזיות של הצמיחה הכלכלית, של המטענים הנוספים שיהיו, של היקף הסחר וכדומה. אבל אפילו באוצר דיברו על נמל אחד, אז למה הם הולכים על שניים?
זה לא לתקוע להם אצבע בעין? אני, כמו שאמרתי, אני מדבר על העיקרון. אני לא בטוח שצריך עכשיו שניים, אבל אחד צריך. אז הבעיות העקרוניות קיימות לגבי האחד הזה. אז צריך לדבר לגבי הנמל האחד הזה. הנמל האחד הזה ייצור תחרות עם הנמל הקיים, ובעצם, לדעתי, יגרום לצמצום ימי השביתה בנמל הקיים, יגרום ליותר התייעלות, יותר שעות עבודה, הוא יופעל יותר שעות עבודה בלילה ממה שהוא מופעל היום. וגם להערכתי כן ירסן את השכר שהוא מאוד מופרז, אולי כדאי לסבר את האוזן של הצופים. השכר הממוצע בנמלי אשדוד וחיפה, הממוצע הוא 27,000 שקלים אבל לחודש. אבל זה מעוגן בהסכמי עבודה. אבל אני לא מציע לקוע בזה. גאולה, אני לא מציע לקוע בזה. אבל אתה מציע רק לזרוק אותם לרחוב. לא. כמו שהם גנבו בלילה, שהם לא עבדו. זה, אתה מחבר פה אתה דברים. אתה מציע לייבש, לא כמו נכון. שהממשלה מנסה לייבש כל דבר במגזר לא הציבורי, נכון. כולל המקום שאנחנו יושבים בו עכשיו. זאת השיטה. קודם כל מייבשים, לא, אחרי זה אומרים, לא קשור אליך. אבל השיטה היא לייבש, להפוך את העובדים למיותרים, לבוא ולהגיד צריך לזרוק אלפי עובדים או מאות עובדים לזרוק לרחוב, וזהו, לא פגענו בהם. סליחה, לי, פשוט אני רוצה להתווכח עם מה שאתה אמרת. קודם לכן, כן גאולה וכן צופים יקרים, יש לזה קשר ליוקר המחיה. איך? ברור, אני אסביר. מדד המחירים מורכב מהרבה מאוד מוצרים, מאלף מוצרים. בכל אחד מהם, או ברובם, יש גם מרכיב של הובלה, יש גם מרכיב של יבוא. ברור שההוצאה על הובלה בנמלים זה לא הרכיב הכי גדול בסל התצרוכת. אבל במקום שאין תחרות, העלויות הן מאוד גדולות, והעלויות הן מאוד גדולות. בכמה יוזלו מוצרים? זה מתבטא גם במחיריהם של מוצרים. בכמה? זה לא משנה. בכל מקום שאין תחרות, רצוי להיות, לייצר תחרות, כדי שהצרכן ישלם פחות. אבל זה שולי שבשולי שבשולי. עודד, אתה ביקשת שלא יתערבו לך. אז אני אסביר, אתה לא נותן הרי להסביר. לא, כי אתה אומר יותר מכיר. אתה לא נותן להסביר. יש הרבה ענפים שבהם יש היעדר תחרות, בדלק, בייצור מוצרי חלב, בנמלים, בשדות התעופה, בהרבה מקומות אנחנו עדים למצב לא תחרותי, ואם אנחנו ניצור תחרות בכל מקום כזה, העלויות תקטנה, הצרכן ישלם פחות, כן. ויטיב עמו. נכון, להערכתי לא צריך להסתיר את זה, להערכתי גם אם לא ייגעו בהסכמי העבודה של העובדים בנמלים, מכוח התחרות, סביר להניח ששכרם, שלטעמי הוא מופרז ביותר, הוא ירד. העניין הוא, פרופסור בן בסט, שהממשלה הזו ונציגי שמטפלים בעניין כורכים את הרפורמה בנמלים, את הקמת שני הנמלים הנוספים, בשלל צעדים ארגוניים נוספים. למשל, הניסיון להגביל את זכות השביתה. למשל, רפורמה במגזר הציבורי, והדברים האלה לא נעשים בהידברות. עכשיו, בכלל, הגבלת זכות השביתה בישראל נשמעת כמו דבר מעוות, שבכלל אי אפשר להבין איך מנסים לעשות אותו, לכאורה תחת הכותרת, מקצועות חיוניים ומונופולים שחייבים להמשיך לעבוד. איזה מין דבר זה שמנסים להגביל את זכות השביתה בישראל? אני לא נציג הממשלה. לא, ברור שלא, אבל אתה לא חושד בכוונותיהם כשזה בא כעסקת חבילה? אני אתייחס. קודם כל, אני לא נציגה של הממשלה, אני באתי להזהיר למה כן יש חשיבות שיוקם נמל שיופעל על ידי זכיין פרטי, ייצור תחרות ויגרום לירידת המחירים. אין ספק שצריך לקיים הידברות עם העובדים. אנחנו עשינו את זה גם בשנת 2000, צריך לדבר איתם. יכול להיות שבאמת נדרשות תוכניות כמו שהזכירו פה קודם, של אולי פרישה מוקדמת, של רשת ביטחון לעובדים שאולי ייפלטו. אנחנו לא יכולים לדעת היום, זה תלוי גם בהיקף הפעילות של הנמלים הללו. הידברות היא חיונית, ואני חושב שהנושא של, וגם התארגנות עובדים היא מאוד חיובית. חופש ההתארגנות הוא דבר חיוני ביותר, אסור לפגוע בחופש ההתארגנות. אז אני לא מחבר בכלל בין הדברים, ואני חושב שגם לא צריך לחבר בין הדברים. עכשיו, במקרה הזה אגב, זה גם מיותר מכל בחינה שהיא. את הזכרת באחת משאלותייך, לא אליי, אלא לאחרים, בצדק, את חוות הדעת של הממונה על הגבלים העסקיים. חוות הדעת הזאת מחייבת הן את העובדים, הן את הממשלה, הן את רשות הנמלים, היא מחייבת את כולם. הוא מונה על פי חוק להיות מופקד על הנושא של הגבלים עסקיים, והוא קבע שלא ייתכן שמי שמנהל את הנמל היום ינהל את הנמל החדש, בדיוק כמו שהוא לא ירשה לעיתון אחד לרכוש עיתון נוסף כי יש שם ריכוזיות גבוהה, הוא לא ירשה לחברת תנובה לקנות את חברת טרה כי יש שם ריכוזיות גבוהה, וממילא זה המצב. לכן, מאחר וזה המצב, מוטב ששני הצדדים ישבו לשולחן ויפתרו את הבעיות, כי ממילא לא יינתן לעובדים הנוכחים לנהל גם את הנמל החדש. זאת פסיקתו של הממונה על הגבלים עסקיים, פסיקה אגב שהיא מקצועית לחלוטין, ואני לא חושב שאיש חושד בו שהוא לא פועל מטעמים מקצועיים. אם הוא נותן לאלון חסן ולמר תורג'מן לנהל אותו ולא הוא אותם, זו גם שאלה. עכשיו עוד דבר, עודד, איך, כמו שאתה אדם מאוד מנוסה, איך זה ייגמר? לא ייתנו, לא ידברו, לא יקבלו? אני אספר לך פשוט מה ההצגה הקודמת. יהיו שביתות,
אלא אם יגיעו להידברות. מלא מלא? אז היה מלא מלא, נזקים של מיליארדים. ואחרי זה שילמו לעובדים, ואחרי זה לא קרה כלום. כי אנחנו חכמים ב... אגב, אני אומר, רציתי להמשיך את המשפט, חכמים בלהכריז הכרזות ולהתקפל מהר. עופר עיני אמר מסיבת עונאים ביום ראשון ברבע לשמונה בערב, באותו ערב בתשע, הוא היה אצל ראש הממשלה. עופר עיני אתמול אמר מחר סכסוך עבודה, הבוקר הוא היה אצל ראש הממשלה. ככה זה עובד. ואם ייפגשו שוב, את יודעת מתי? כשיגידו שביתה מהלילה בחצות, אז ישבו לדבר. זאת השיטה. אבל אולי תפרוץ שביתה ואולי לא, ואולי יהיו עיצומים, אלא אם ברגע האחרון ירדו מהעץ. אבל אנחנו רגילים לבזבז מיליארדים, ואז ישבו פה נציגי התעשיינים ויעללו שיש להם נזקים של מיליארדים, וכולם, והשיטה היא, ואז יגידו, העובדים בנמל, המושחתים, אלון חסן כבר אמרנו, וישניעו את העבודה המאורגנת, וההמשך כבר דיברנו עליו. וזאת הטקטיקה. נגמרנו הזמן? מספר אחד. בכל זאת אני רוצה להדגיש שוב את חוות הדעת של הממונה על הגבלים עסקיים. היא יוצרת מצב חדש, עדיף לכולם כן לשבת, להידבר ולבצע את המלאכה המתוכננת בדרך שבאמת העובדים גם הם יהיו מרוצים ממנה, אבל אין להם ברירה, השביתה ממילא לא תעזור, הם לא יקבלו לנהל את הנמל הזה. אוקיי, תודה רבה לך. וניפגש ונראה בכלל יקום נמל. סופרת שבועיים. לא, לא. ואופק של חמש. השאלה, אני לא רוצה לפתוח דיון, אבל הם יהיו זכיינים. אם מישהו בכלל ירצה לקנות את הנמל, בואי, חכי, עוד לא ראינו את זה. תודה רבה לכם. אנחנו סיימנו.